שבמשפחות רוסיות ילדים הם לא העיקר. הם לא בהכרח הדבר הכי חשוב. ולא רק שהם לא הדבר הכי חשוב, די מסתכלים עליהם כבני אדם לא מוכנים. כאפילו מטומטמים יש לומר. מסתכלים עליהם כאיזושהי דמות, שבעיקר מה שהיא צריכה הכוונה מהמבוגרים. וההכוונה הזאת יכולה להיות בכל תחום, ויכולה לבוא גם הרבה פעמים בקשיחות ובכעס, וכל זה מגיע לילדים האלה, כי זאת בעצם הנתינה של ההורים לילדים שלהם. ההורים באים לחנך את הילדים שלהם. הם לא באים לתת איזושהי מעטפת רגשית, הם לא באים לתת מענה לאיזה שהם צרכים רגשיים. הם באים להכות בילדים שלהם תורת חיים, ולהעביר את כל הערכים האלה ואת כל האמת שהם למדו על העולם, להעביר אותה הלאה לילד שלהם.